שלום לכולם, כאן שלומי מ-itechstore.co.il. היום אנחנו נציג בפניכם נרתיק חדש של חברת בליסטיק שנקרא SG. מגן עצמו הוא מגן הייבריד שבנוי משני חלקים. כמו שאפשר לראות, זה הנרתיק שהוא בשלמותו. החלק הראשון של המגן שמהווה את בסיס ההגנה, נרתיק סיליקון מאוד מאוד עבה, מגן שמסוגל לספוג זעזועים ומכות חזקות. בצורה פשוטה אנחנו מכניסים אותו על האייפון 4 או האייפון 4S שלנו. חלק השני, חלק שהוא פוליקרבונט קשיח, שכמו שאפשר לראות מעט גמיש. בגב שלו יש לנו שכבת סיליקון מאוד דקה, שבמקרה של נפילה או מכה יש לנו הגנה מושלמת על המכשיר. בצורה פשוטה אנחנו מחברים את זה לחלק הראשון, וזה המגן. כמו שאפשר לראות, נותן לנו הגנה מושלמת על המכשיר, גם על אזור המסך, במקרה והמכשיר ייפול על כיוון המסך, יש לנו הגנת סיליקון על המסך. מה שמיוחד במגן הזה, שכמו בשאר המגנים של בליסטיק, שיש לו 4 פינות מיוחדות, שנקראות פינות בליסטיק, שהן פינות עם סיליקון גמיש, כפול, שנותנות הגנה מעולה במקרה של נפילה על הצדדים, שזה כביכול מקור הבעיה של האייפונים כשהם נופלים, מהמקומות האלה הם נשברים הכי הרבה. המגן הזה זמין גם ל-HTC Sensation, ל-HTC Evo 3D ול-BlackBerry 9900. בליסטיק SG לאייפון 4, 4S, HTC ו-BlackBerry.